יש אנשים עם ראש על הכתפיים, ניר אישית מעדיף אותו על המגרש. כשהחיים יעברו מול העיניים לא רוצה להתבאס שהכל היה פרש. הם הולכים עם הזרם, אני מעדיף לחיות את היום. מה יש לו לחפש במעדניה אם כל הסטייקים נמצאים בקצבייה? הוא מסבל לחיות על העולם, תמיד עם החבר'ה כמובן, ולא נח לשנייה עבר. היום חוגגים לניר בר מצווה, אז בואו תרימו את הידיים, כי חוגגים בענק. 1, 2, 3 and ייי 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 שומע איי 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 מהרק איי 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 איי. אז אם לא תלמד בתיכון לא תהיה אקדמאי, לא תהיה אקדמאי, לא תהיה לך עבודה, לא תהיה לך עבודה, לא יהיה לך כסף, לא יהיה לך כסף, לא תהיה לך אישה, לא תהיה לך אישה, לא יהיה לך ילד, לא יהיה לך ילד, לא תהיה לך שמחה. אבל אתם רוצים החוק כדאי, ונירו ברוך השם איזה כיף להיות חי. שלנו זוהר מלכות לוקח כל שבוע את האליפות, שם לו ווליום, מחבר את הזמן, את המתמטיקה למד מהסבא מחיפה, ורואים אותו ג'ינג'י חתיך הורס עם אופי פלפלי ומלא שמחה. לפעמים הוא גאון, פשוט חי את החיים שלו הכי נכון. לא מתאים לו בוס בישיבה, שעון על היד, למה מה קרה? לא תמצא אותו יושב בספרייה, הוא לא כזה, הוא בדרך לכבוש את הפסגה. אולי שבוע, אולי שבועיים, אולי לירו ישוט לו על המים, אולי יחיה כך, אולי שנתיים, אולי ייקח לו חופש בינתיים. דבר איתי נירוס, תרגן אהבה, אז בוא תרים את הידיים וחוגגים בענק. אז אם לא תלמד בתיכון לא תהיה אקדמאי, לא תהיה אקדמאי, לא תהיה לך עבודה, לא תהיה לך עבודה, לא יהיה לך כסף, אם לא יהיה לך כסף אז לא תהיה לך אישה, לא יהיה לך אישה, לא יהיה לך ילד, אם לא יהיה לך ילד אז לא יהיה לך שיחה. אבל אתם רצים רחוק מדי, ונירו ברוך השם איזה כיף להיות חי.